כן, שלום לכם, כאן אבי מטקטיקה לייל. הגיע אליי בחור מאוד נחמד ולקח ממני נרתיק מאור חיצוני עם נעילה, כמו שאתם רואים, מאור פרימיום, חברה מאוד מוכרת בארצות הברית, אור פרימיום, לאקדח מסוג גלוק 43X, כמו שאתם רואים, זה תומך גם בכוונת השלכה. הבחור חיבס הרבה זמן נרתיק ומצא אצלנו נרתיק חיצוני עם נעילה לגלוק 43X, יושב עליו טוב, יושב עליו בול, כאן אבי מטקטיקה לייל, שלום לכם.